היי כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון. מי שרואה אותי היום פעם ראשונה, אז היי, אני יובל, אני מעלה סרטונים כל שני וחמישי. אני מאוד אשמח אם תצטרפו אליי למשפחת יוטיוב ותירשמו לערוץ בכפתור האדום למטה, סאבסקרייב. ואם אתן רוצות גם לקבל התראות כל פעם שסרטון חדש עולה, יש שם פעמון, תלחצו עליו ותקבלו התראות. אז הסרטון של היום זה סרטון סוואצ'י מזכירה של ה... ליקוויד ליפסטיק, לא רואים כלום רגע. הליקוויד ליפסטיק של קיילי, אחות לבית קרדשיאן ג'נר, יש לה ליין קוסמטיקה משלה, ויש לי המון גוונים מהליקוויד ליפסטיק מאט שלה. אם אתן עוקבות אחרי בסרטונים, אתן יודעות שאני מאוד אוהבת את הליקוויד ליפסטיק שלה, ואתן הרבה פעמים שואלות אותי בסרטון זה, איפה אפשר לקנות אותו, האם אני ממליצה עליו, אז החלטתי לשנס מותניים ולעשות לכם סרטון עם סוואצ'ים והדגמה, ובסקירה על כל אחד מהגוונים שיש לי. יש לי 9 גוונים של השפתונים שלה, ואני לגמרי רוצה לרכוש עוד. אני חושבת שכרגע אלה השפתונים הכי טובים שיש בשוק. הם היחידים שלא עוברים בכלל בשום מצב, כאילו עמידים בטירוף, לא עוברים בנשיקה, לא עוברים בחיבוק, לא עוברים על בגדים, לא עוברים פשוט צמודים לשפתיים, לא משנה מה. וזה מה שאני הכי הכי אוהבת בהם. בסוף הסרטון אני גם קצת אדבר על מחיר ופורמולה וכל הדברים האלה. הגוון שעכשיו עליי זה ויקסן, אתם תראו אותו אחרון בסרטון, סיימתי עכשיו לעשות סוואצ'ים לכולם על השפתיים. אז כמה דברים. אחד, כן, השפתיים שלי לאט לאט יראו יותר ויותר מסכנות, ויותר ויותר צבעוניות מסביב, למרות שהקפדתי לנקות כמו שצריך ולשים מייקאפ, אבל כן, זה קורה. הדבר השני, לא כל המריחות שלי יהיו הכי מדויקות, כי אני עכשיו מנסה להראות לכם 9 גוונים, ושמחו עליי, זה לא היה קל, אז please don't judge me על זה, I did my best, אני מקווה שזה טוב מספיק בשבילכן, וזהו, אם אתן רוצות לראות את הסוואצ'ים, ומה יש לי להגיד על כל גוון וגוון, אז תמשיכו לצפות. טוב, אז השפתיים שלי ממש יבשות, שמתי להם שמן מקודם והוא פשוט נספג בטירוף. אבל אני אנסה בכל זאת להראות לכם את הסוואצ'ים הכי טובים שאני יכולה. אז השפתון הראשון זה שפתון ניודי שנקרא דולצ'ה קיי. זה גוון ניודי בינוני, ורדרד, חום, מהמם. אני חושבת שהוא מחמיא להמון המון בנות, המון גווני אור הכוונה. אז ככה דולצ'ה קיי נראה לשפתיים כשרק מורחים אותו. וככה הוא נראה כשהוא מתייבש, הוא טיפ טיפונת נהיה כהתר. ועכשיו אני אשים לכם פה צילומי קלוזאפ שתוכלו לראות בדיוק איך הוא נראה ממש מקרוב. מאוד קל להניח אותו, את הצבע הזה ספציפית. כל גוון הוא קצת שונה. אני חושבת שזה אחד הגוונים הכי מוצלחים של קיילי, הדולצ'ה קיי, והוא אחד האהובים אולי ללא ספק. עכשיו אני הולכת להוריד את השפתון הזה ונעבור לשפתון הבא. אז נעבור לשפתון הבא ואני ממשיכה גם עם ניוד. זה גוון מון. זה אחד מהגוונים שקיבלתי במיני קיט של המיני ליפסטיקס, בעצם בקולקציית החגים. היא הוציאה חבילה של 6 מיני ליקוויד ליפסטיקס. וככה מון נראה בדיוק כשסיימתי למרוח אותו על השפתיים. גם הוא טיפה מתחמצן ונהיה טיפה יותר כהה. האמת שכל הגוונים של קיילי הם כאלה, הם טיפה מתקהים כשזה מתייבש, אבל זה הגיוני, זה נורמלי. רוב השפתונים שאני משתמשת בהם מתקהים טיפה ביבוש. אז זה היה המון, ועכשיו אני אסיר את השפתון הזה ונעבור לשפתון הבא. אוקיי, אז עכשיו אני כלום על השפתיים ואני הולכת לנסות את גוון אנג'ל, שהאמת אני לא בטוחה אם הוא היה במהדורה מוגבלת או לא, אבל אני אכתוב את הכל בתיבת המידע, כל הלינקים וכל מה שאתם רוצות לרכישה. אגב, זה זמן טוב לומר שספתונים של קיילי קונים רק מהאתר של קיילי. גוון אנג'ל הוא גוון ורדרד, גם כן די ניודי, אבל יותר על הצד של הבייבי פינק. וככה נראה גוון אנג'ל על השפתיים, הוא גוון ורוד וסופר מתוק, והאמת שאני ממש אוהבת אותו. זה היה אנג'ל, אני אוריד אותו ונעבור לגוון הבא. זה הגוון הבא, גם הוא מהמיניקיט, זה גוון קריסטן, הוא גוון מהמם. אני איתו מלא מלא בסרטונים ואתן תמיד שואלות אותי איזה גוון זה. הוא מין גוון טוט כזה, מין ורוד וטוט כזה ביחד. זה היה קריסטן, אני עכשיו אסיר אותו ונעבור לגוון הבא. אוקיי, נמשיך לגוון הבא, בעיניי זה עדיין על סקלת הניודים. זהו ג'ינג'ר המהמם, הוא מין כתום מאושן, מאוד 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 יפה, גם עליו תמיד מחמיאים לי ושואלים אותי איזה גוון זה. גם הגוון הזה הוא מאוד מאוד קל למריחה בעיניי, אחד הגוונים האהובים עליי מבחינת פורמולה, וגם מבחינת גוון הוא מאוד מאוד מיוחד, ואני מאוד מאוד אוהבת אותו. כן, אז ככה ג'ינג'ר נראה, ועכשיו אני הולכת להסיר אותו, ולעבור לגוון הבא, ומתחיל להיות קצת מעייף, אני מודה. אוקיי, אז
כן, השפתיים שלי נראות נורא מסכנות, תתעלמו מזה, בואו נמשיך. ואני עוברת לגוון אדום, זה האדום המושלם. הוא מהמם, נקרא מרי ג'ו קיי. טיפה יותר טריקי להנחה ביחס לשאר הגוונים, אבל ביחס לליקוויד ליפסטיקים אחרים הוא גם מאוד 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 נוח. גם ליפסטיק אדום לא כזה קל להניח אותו בלי מברשת ובלי עיפרון. לצורך ההדגמה השתמשתי בלי עיפרון ובלי מברשת שפתיים, אבל יכול להיות שאתם כן תרצו להשתמש. זה גוון אדום קר כחול מהמם. אני חושבת שהוא אדום המושלם, אדום אמיתי, ועכשיו אני נאלצת להוריד אותו ולעבור לגוון הבא. אמרתי לכם, הגוון האדום הוא הכי רכך, הכי מבאס. טוב, אני מרגישה שאני כבר מתחילה לדמה מהשפתיים, אבל בואו נמשיך. אנחנו כבר מתקרבים לגוונים הכי קלים, ועכשיו יש לי כאן מיני ליפסטיק בגוון Love Bite, שיש כזה בדיחה ברשת שאומרת שקוראים לגוון הזה Love Bite, שזה איקי באנגלית, כי הצבע של זה הוא בדיוק איך של Love Bite, איך שאיקי נראה על הצוואר. כן. אז ככה Love Bite נראה על השפתיים. אני חושבת שהגוון הזה מהמם והוא יתאים למלא גווני אור. סגול, כהה, עמוק, במרקם שלו והפורמולה שלו ממש קטיפתית. אז זה היה Love Bite על השפתיים, אני עכשיו אוריד אותו ונעבור לגוון הבא. אוקיי, הגוון הבא זה גוון True Brown K. הוא נראה ככה, הוא חום שוקולדי אמיתי מהמם. והאמת היא שאחרי שמניחים אותו הוא נהיה טיפה יותר כהה, יש לו גוון טיפה יותר קר גם, פחות שוקולדי. גם הפורמולה של הגוון הזה מאוד מאוד נוחה. זה היה הגוון הראשון שלי מהשפתונים של קיילי ואני מאוד מאוד אוהבת אותו. זה גוון מאוד כהה, לא מתאים לכל אחת. לא כל אחת אוהב אותו. אני מתה עליו. זה היה True Brown K ואני הולכת להוריד אותו מהשפתיים וסוף סוף הגעתי לגוון האחרון. אז כן, אני אוריד מהשפתיים ונמשיך לגוון האחרון. אז בשעה טובה הגוון האחרון הוא גוון Vixen. הוא היה מהדורה מוגבלת של החגים. שעכשיו יצאה, אני חושבת שעדיין אפשר לקנות אותו וזה הגוון הכי כהה וזו הסיבה אגב שאני שמה אותו אחרון. גוון מאוד כהה ועמוק, מאוד מאוד חורפי. האמת היא שזו הפורמולה הכי מאכזבת מבחינתי של הקיילי. היא די פאצ'ית, היא לא מתייבשת כל כך קטיפתי ומט כמו שאר השפתונים. באמת שאני פשוט לא כל כך אוהבת איך שהפורמולה הזאת נראית עליי. ממש קשה למרוח אותה ואני חושבת שאתן יכולות לראות את זה על השפתיים שלי. אז תכלס, זה הגוון היחיד של קיילי שאני פשוט לא ממליצה לרכוש. אז זהו, אלה היו כל הגוונים שיש לי של השפתונים הנוזליים, המט של קיילי. בגדול, כמו שכבר אמרתי בהתחלה, אני מאוד מאוד אוהבת השפתונים האלה. הם מעולים, הם השפתונים הנוזליים האהובים עליי, ללא ספק. הם ממש לא יקרים בעיניי, הם במחיר ממש ממש טוב. אם קונים מעל $60, אז גם מקבלים משלוח חינם לארץ. פעם המשלוח היה הרבה יותר יקר, היום הוא כבר סביר, אז כאילו באמת, שאני לא מבינה למה אומרים שהשפתונים האלה יקרים. אתם עולים, אם אני לא טועה, $18, $16-$18 לליפסטיק, ו-$29 לליפקיט, כולל עיפרון, וזה כאילו מחיר ממש טוב. אבל כמובן כל אחת והשיקולים שלה, כמובן שיש ליפסטיקים זולים יותר ויקרים יותר, אבל אלו, גם אם הם יהיו יותר יקרים, הייתי ממשיכה לרכוש אותם, כי אני חושבת שהם הליקוויד ליפסטיק הכי טובים שיש, הם מתקבעים מט. שוב, רובם, למעט הגוון הזה שאני הכי פחות אוהבת, כל השאר מתקבעים מט, מושלם, לא דביק, בקושי מרגישים אותם על השפתיים. נכון שהם קצת מייבשים, אבל כמו כל ליקוויד ליפסטיק בשוק, הם מאוד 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 עמידים, כאילו הם עמידים להכל. אם אני רוצה לנשק את ליאור, אז אני אומרת לו, אל תדאג, אני עם קיילי, כאילו, לא יעבור אליך כלום. והוא כבר יודע. מקווה שנהנתן מהסרטון הזה. שוב, כל הלינקים לרכישה, אם תרצו, יהיו למטה, זה לא אפילייט או משהו כזה, אני לא מרוויחה מזה כלום. פשוט, אם אתן גם רוצות, אז יש לינקים למטה. אם עוד לא נרשמתם לערוץ ואתם רוצות לראות עוד סרטונים כאלה, אז בבקשה, תירשמו עכשיו על הכפתור האדום סאבסקרייב, ותפעילו את הפעמון אם אתם רוצות לקבל התראות כל פעם שסרטון חדש עולה. אני אשמח אם תכתבו לי בתגובות מה חשבתם על השפתונים של קיילי, מה חשבתם על הסרטון. זהו, אני אוהבת אתכן המון, נתראה בסרטון הבא. ביי.